שבוע טוב, עוד בקשר לעניין הנפלא הזה שהכהן, חוץ מזה שכל אחד מהפריטים בבגדים שלו יש לו איזו פעולה ספציפית, אז גם עצם הלבישה שלו, של הבגדים, מתקנת כל מיני דברים. פשוט עצם שזה, עצם העובדה שזה נמצא עליו. אז אחד הדברים זה האבנט שמתקן את המחפר על הרהורים. מספרים על מישהו אחד ש... בא למגיד במזריץ' ואמר לו שהוא כל הזמן תקוף כל מיני מחשבות לא טובות והוא לא מצליח להשתלט על זה, מה לעשות? אז הוא אמר לו ללכת לרבי זאב מז'יטומיר, לך אליו. טוב, אז הוא כמובן עושה מה שהרבי אומר והולך לשם, נוסע לשם, ורבי זאב הזה יש לו שם איזשהו פונדק, זה מחייתו, פונדק שהוא מחזיק שם. מגיע לשם האיש הזה ככה לפנות הערב ודופק על הדלת ואין קול ואין עונה. הוא לא מבין, הוא פותר, דופק על הדלת, אף אחד לא עונה לו, פונדק, הכל סגור. ומתחיל להיות יותר ויותר מאוחר ויותר ויותר קר, והוא מתדפק על הדלת, מה אתם לא מרחמים על יהודי שנמצא בחוץ בקור? לא עוזר שום דבר, אבל הוא כנראה ככה מבין שאם המגיד אמר, אז כך צריך לעשות. אז הוא נמצא שם שעות. בסוף לפנות בוקר פותחים לו את הדלת ומכניסים אותו ומאכילים אותו ומשקים אותו, והוא נשאר שם כמה ימים במקום הזה. ושום דבר לא קורה. רבי זאב לא מדבר איתו ולא קורה שום דבר. הוא לא מבין למה המגיד שלח אותו לשם. בסוף מחליט, הוא מתייאש, מחליט ללכת, ובסוף הוא לא יכול להתאפק, והוא ניגש לרבי לזאב ושאל אותו, אני לא מבין למה המגיד שלח אותי אליך, מה הוא רוצה? אמר לו רבי זאב, הוא רוצה ללמד אותך, הוא רוצה שאתה תלמד ממני, שהאדם הוא בעל הבית, הוא מחליט מי ייכנס ומי לא ייכנס. זהו. אז אני חושב ככל הסיפורים האלה, מעבר לכל מילול, מעבר לכל דיבור, עצם האימפקט של של הסיפור עצמו, קודם כל אני חושב שזה עצם העניין שקרה לאיש הזה עצמו, היה תיקון בשבילו, אבל אני חושב שגם אנחנו שקוראים, ששומרים את הסיפור הזה, אז עצם הסיפור עצמו כבר עושה את העבודה. אבל אם בכל זאת רוצים להיכנס קצת, לדבר מילולית פה קצת על מה קורה פה, אז אולי הסיפור הזה בעצם בא ללמד אותנו, או להזכיר לנו, או להזכיר לנו שוב, שאנחנו בעלי הבית. וזאת השם, אנחנו נתחיל לדבר עמוד התפילה גם באיזשהו שלב על המחשבות זרות. אז קודם כל אולי אנחנו צריכים להיות פחות חסרי עונים, פשוט להבין שאנחנו בעלי הבית, על מה ייכנס לתוך הראש שלנו, מה לא. וחוץ מזה יש גם תרגילים, יש גם טריקים, יש גם עניינים שצריך לעשות. אבל עוד פעם, בגלל שאנחנו מסוגלים לזה, בגלל שאנחנו באמת, אנחנו באמת האחראים, אז יכול להיות שזה, אז זה מה שהסיפור רוצה להעביר לנו. שיהיה שבוע טוב, יום טוב.